איך יכולת לעשות את זה ליהודי אירופה? יכולתי. אברהם? אברהם? הנני, אדוני. אברהם, קח את פנחה. כן. את יחידך. אשר אהבת. את יצחק. אחי, נראה לי שגובים לך את האופניים. אוי. מת? כן, מישהו מתעסק לך איתם למטה. טוב, אל תיגע בזה. אוקיי. אברהם? כן, אדוני, אני פה. יופי. אברהם, קח את יצחק. כן. ותעלה לי אותו לעולה על הר המוריה. להעלות את יצחק לעולה? כן, כן, קדימה. אוקיי. יצחק. אחי, האופניים שלי בסדר גמור. אתה בטוח שראית מישהו מנסה לגנוב? פה. לא לפחד. מה עושה? נו באמת. אברהם! אברהם, אל תשלח ידך אל הנער! אה, לא? לא, לא, אל תשלח ידך! אה, כי חשבתי שביקשת ש... לא, לא. אה. לא, תקריב את העיל ההוא. איזה? זה שמאחוריך. אה, אוקיי, אוקיי. בסדר. אוקיי, תודה. אחלה, מאוד בוגר.